העמותה שלנו משתדלת מאוד לעסוק בהפצת תורה, עזרה למשפחות, לקראת חגים בעיקר אנחנו משתדלים מאוד, וברוך השם הניסיונות של הממון מאוד מאוד קשים. כל הפעילות שלנו, אנחנו מאוד מוסרים את הנפש אך ורק להפיץ תורה ולעזור לעם ישראל. אין לנו שום עניין אחר, ברוך השם, אני יכול להגיד אישית, אני מכיר את כל חברי העמותה, כולם עובדים מתוך מסירות נפש עצומה. לכן זו מצווה מאוד גדולה לעזור עכשיו לעמותה בפעילות שלה, בפרט בתקופה כל כך קשה, שאנחנו משתדלים מאוד בכל דרך שהיא, אם זה דרך המדיה, אם זה דרך שיעורים, אם זה דרך עזרה למשפחות, אנחנו מאוד מאוד משתדלים לעזור ולחזק את עם ישראל כדי לקיים איש לרעהו יאמר חזק. כל מי שרוצה להשתתף בפעילות שלנו יכול לעזור לנו את זה על ידי שייתן תרומה של 77 שקל, אפשר חד פעמי, אפשר את זה חודשי, זה יעזור לנו מאוד מאוד בלהמשיך את הפעילות הזאת, כאשר כל המטרה שלנו זה לחזק את עם ישראל, לעורר את עם ישראל, שנזכה לקיים את המצווה הגדולה של הזמן הזה, להרים את העיניים למעלה, להבינו שבשמיים שירחם עלינו, ויביא לנו את הגאולה ברחמים וחסדים. תזכו למצוות, כל מי שעוזר לנו משתתף איתנו בפעילות שלנו.